אעשה לכם סקירה על התוכנה ABC Player לאייפד. לפני שאני מתחיל, אני רוצה לומר שאני לא אומר בסרטון הזה איך אני מצליח להפעיל את זה. אני כותב מדריך, מכין אחד גם בווידאו. אם אתם חייבים לדעת מיד ועכשיו ולא לחכות כמה ימים למדריך, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה פרטית בפורום או לכתוב לי אימייל. בבקשה אל תציפו את התגובות. אז בואו נתחיל בסקירה. אז דבר ראשון שעולה כשפותחים את התוכנה זה עמוד הבית, ששם מופיעים כל הסרטונים האחרונים שהועלו. ובעצם התוכנה הזאת משמשת מעין פרסומת אחת ענקית לערוץ ABC, זה ערוץ טלוויזיה בארצות הברית. והתוכנה נורא אהודה בגלל שהמון מהסדרות שלה נצפות מאוד, במיוחד בארץ, האנטומיה של גריי ואבודים וסקראבס, שהם שלושת הכי נצפים בכלל. אז מה שקורה, בעצם כאן יש לכם את הסרטונים האחרונים שהועלו. כאן למטה יש לכם All Shows שאתם לוחצים, והוא מראה לכם לפי תוכניות את הפרקים. גם הקוד בית נרשות שכחתי לציין, אני לא מחלק אותם לערוצים, פשוט יודע שהם קיימים. אז אני רואה למשל את האנטומיה של גריי, אז אני אלחץ עליה, בואו נראה שכבר ראיתי את כל הפרקים שיש עד עכשיו. וזה מראה לכם את הפרקים האחרונים. אתם יכולים ללחוץ על All Episodes, זה מראה לכם את כל הפרקים. בדרך כלל יש רק 5 פרקים בכל סדרה, והוא שומר לכם את הפרק האחרון. אני ראיתי Shiny Happy People בשביל לבדוק את התוכנה, והוא שמר לי את המקום שהפסקתי לראות. בואו נתחיל לראות סרטון חדש. הסרטון הזה, זה לא סרטון, זה פרק שלם בעצם של הסדרה. והוא טוען. והנה הסרטון מתחיל. The skin is the largest organ in the body. It protects us, holds us together. Literally lets us know what we are feeling. Reaction, observation, communication. Any questions so far? Yeah. We are doing this because Chief Shepherd suggests we brush up on our patient sensitivity skills. And it just so happens this morning was a very good time. מאוד מאוד טוב, רואים את זה באיכות מעולה. אני אצא מהסרטון. אז ראינו כאן שסרטון מופיע בצורה נורא יפה. עכשיו נניח ואתם הייתם חייבים להפסיק סרטון באמצע, אז אתם הולכים למטה למי, והוא מראה לכם את ההיסטוריה של הסרטים שלכם. ואנחנו ראינו את How Insensitive, ויכולים להמשיך לראות אותה מאותה נקודה בדיוק שהפסקנו, ברגע שזה יפסיק לטעון, שאני אדלג על זה. והנה רואים שהסדרה ממשיכה מאותו רגע שהפסקנו לראות אותה, וזה גם מראה לכם את הפרקים שראיתם, אז זה נורא נחמד. כאן למטה יש פידבק, עזרה, כל הדברים האלה. יש גם את הסקייג'ול, שזה בעצם מתי הסדרות מופיעות, רק הבעיה שזה לא, משום מה זה לא עובד, אבל זה רק מתי זה מופיע בערוץ טלוויזיה, אתם בכל מקרה לא צריכים את זה. וזה ABC Player, לכל מי ששמע עליה המון, שהרבה אנשים רוצים להשתמש בה. זו תוכנה מצוינת אם אתם אוהבים סדרות, ואני ממליץ עליה אם אתם נורא אוהבים סדרות. ובשביל השיטה איך להשתמש בה, ובשביל להשתמש בפנדורה, אני מכין מדריך. בבקשה, אל תציפו את התגובות בספאם. אני מכין מדריך. תוכלו להציק לי אישית, אבל בבקשה אל תציקו בתגובות. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בהמשך. בשביל עוד סרטונים על האייפד, עוד מדריכים, בשביל לדעת מתי בדיוק יצא הסרטון שמראה איך להשתמש ב-ABC Player, תלחצו סאבסקרייב, תיכנסו לבלוג שלי. אתם תדעו מיד שזה יצא. תודה רבה שצפיתם.